ספל או כוס, ואני מחפש מים לנטילת ידיים, מחפש, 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 לא מוצא. קיבלתי קולה. לא, קולה זה כבר... דיברנו על זה. שונה. דיברנו על זה. אבל שאלה אחרת שלא דיברנו. יש לי פה, אולי כן, אולי, אולי כן. יש לי כאן, אני רואה צינור של מזגן שמדפדף כמו שכתוב. אם אני שם את הכוס או את הספל, תוך 5 דקות יש לי ספל נטלה לנטילת ידיים. ומים קרים עוד. אוקיי, מים מזוקקים, אתה מתכוון. עכשיו השאלה היא, האם המים האלה שיוצאים מהמזגן, יש בהם פסול מים שנעשית בהם מלאכה? כי מים שנעשית בהם מלאכה, אסור ליטול בהם ידיים. פסולים לנטילת ידיים. מה זה מים שנעשית בהם מלאכה? כך נפסק, שכר וקופסה. כן, דוגמה. יש לי לחם. כן. ורציתי להרטיב אותו, הכנסתי אותו בתוך הזה, הוא רק נרטב, הוצאתי אותו. לא נכלך את המים כלל ועיקר. אה, זה מה ש... לא נעשה במלאכה, זה תוצאת לוואי המים האלה. הוא ראה אותה בקבוק של התינוק בנטלה. תוצאת לוואי, זה לא... היא ראה אותה בקבוק של התינוק בנטלה, זה... אני לא ראיתי שמדברים על זה באופן ישיר, אבל הנטייה שלי להגיד כמו רחמים. זה נעשה באמצעות עדים, אבל לא עשו מלאכה במים האלה. זה לא שאריות של משהו. יצרו מים, נגיד. יצרו מים, אבל... נכון, היה קור, נוצר עיבוי, נוצר מים. כמו בעיה בעננים זה ככה. לא נראה לי בכלל שיש בזה בעיה, כלל ועיקר. כאילו, בקיצור, לקחת את המים מהרדיאטור, ליצור את המים לא שייך. זה מים... מה זה מהרדיאטור? יש כאילו צילים אותה... לא, אבל אחרי שהם הלכו הם נעלמו, לא? הם רק נמצאים בבקוש. לא, יש חנויות. אגב, יש חנויות של עורכים כאלה. זה מים שנעשית בהם מלאכה. איזה יופי, היא עושה לנו הגדרה יפה. מים שציננו את הרדיאטור, מים שנעשתה בהם מלאכה. טוב, בסדר. מים שהגעלתי איתה משהו, הגעלתי איתה עכשיו כלים. את המים שיוצאות מהמזגן, הם מין כלי כזה גדול. אז אתה לוקח מהנטלה, אז אתה אומר שאפשר. מה אתה מבין? מותר לי לקחת מהכלי שבעל הבית שם ולשפוך לנטלה וליטול ידיים בלי לבקש רשות? לא, שאלה הלכתית. מכיוון שזה הכלי שלא קנה לו את זה, וזה גזל, צריך לבקש רשות. למרות שהוא שם את המים האלה... אם הוא שם את המים האלה, הוא שם את המים האלה בגלל שהוא רוצה להעביר אותם לאיזה סופר סתם שיערבב ביחד עם הדיו או בשביל הרכב, אמרו לי שזה מים טובים בשביל הרכב. אבל... בלי אבנית. בלי אבנית. הרב, אבל לא נוח לאדם שעושים לו בעניין שלו איזה מצווה, מצוות איתי. אבל עושים לו איזה, זה לא שאתה עושה מצווה מחזור. אז הרב מוישה, אם למשל הרכב שלך נמצא בחוץ, והוא פתוח. לא, זה לא אותו דבר. ואנחנו רוצים לנסוע למירון קצת להתפלל. אבל אני אגיד לך... אבל מה אם זה גוש וחצי? הרב... רק מצווה. לא, רגע. אבל יותר מזה. אבל בוא נגיד, אם יש לי רכב כזה גדול, שיש לו מין כזה כמו קצת תקרה כזאת בולטת ויורד גשם והרב נכנס ככה קצת. אז מה? מה קרה? אתה לקחת לו משהו? מה קרה? מה, אתה לא יודע? בסדר, מה, לקחתי לו מים? מה אני הולך לעשות עם המים? זה מים ששווים יותר בפרוטה. מים ששווים יותר בפרוטה? מים מזוקקים כאלה? תקנה אותך על הדלק. חבר'ה, מים מזוקקים, אני חושב. ספל מים, אני חושב שווה יותר מפרוטה. קודם כל זה לא מאוד יקר, אבל זה לא תמיד. מישהו שומר את המים? מה ששומר זה יקר לו. טוב, חבר'ה, אחרי שהסתדרנו עם המים, גם פחות אסור לגזול. יש לי חבר... קיצור, רגע, מה התשובה? אפשר או לא? ליטול מים מבלי רשות? לא. לא, לא, אין רשות, נגיד.